שלום, אני רונלי לבנה, ואנחנו כרגע, אני ובעלי, בתהליך עם בר, במה מעצימה, עם הבן שלנו. ממש לא תכננו שזה יהיה לתקופת הקורונה, ועכשיו אנחנו שבוע בתוך תהליך שיצא שהוא כל כך עוצמתי בגלל הימים האלה, שאנחנו כל היום ביחד, ואנחנו מגלים כמה הזדמנויות יש לנו להגיב, לדבר איתו בצורה שהיא מאוד מאוד פותחת, מאוד בונה את הביטחון שלו, מאוד מאפשרת. לא האמנו כמה הכוח הוא אצלנו, ההורים. הדברים תלויים במה שאנחנו אומרים לילדים שלנו, בתגובות שאנחנו מגיבים אליהם, באפשרויות שאנחנו נותנים. ככה אפשר לגדל ילדים שהם בעלי ביטחון, יודעים לבחור לעצמם, בטוחים בעצמם. עכשיו, בתקופת הקורונה, שאנחנו כל היום איתם, זו ההזדמנות של כל אחד ואחד מכם, הורים יקרים, לעשות משהו למען המשפחה. לגלות את הילדים, לגלות את העוצמה שלכם, של מה שאתם יכולים להגיד, ממליצה, ואני ובעלי אומרים אחד לשני כל הזמן שזכינו, זכינו שזה יצא לנו בתקופה הזאת. מכל הלב, באמת, תקופה מדהימה, כל כך הרבה הזדמנויות לעשות שינוי, לדבר עם הילדים שלנו בשפה שהיא כל מיני שינויים קטנים שהם כל כך כל כך עוצמתיים, כל כך פותחים, כל כך מקרבים, ממליצה לכל זוג הורים, לכל משפחה, לכו על זה ועכשיו, דווקא עכשיו.